שלום וברוכות הבאות לתוכנית אימא למלא בערוץ טוב. חפשו אותנו גם באתר ובערוץ היוטיוב שלנו. החגים כבר כאן ואנחנו מוצאות את עצמנו נעות בין רוח לחומר, בין קודש לחול, בין ישראל לעמים. כל אחד בתוכנו אומר, היי, שנה חדשה, תתחדשי לך, קני לך בגד חדש, מטפחת חדשה, מגיע לך, זה הזמן להתחדש. את לא מתביישת, מתפרץ הכל רוחני מנגד, ימים נוראים, ושובה, ותפילה, וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. גזרה? גזרה. את חייבת לרכוש לעצמך משהו שיחמיא לך בחגים. בשאלה הגדולה הזו של כמה להשקיע בביגוד שלנו, מה זה אומר לנו, מה ללבוש, תחרי היום הסטייליסטית מלי סגל, בעלת המותג מה ללבוש, שמאחורי הסטנג שלה חבוי סיפור מטלטל ומרתק. שלום מלי. שלום וברכה. איזה כיף שבת. דקה לפני שאנחנו מדברות, יש לנו חסות. התוכנית היא בחסות המכללה הווירטואלית לחיים, שמציעה לכם מאות קורסים ולימוד חי בכל נושא החיים. תוכלו למצוא עוד פרטים בלינק שמצורף לכתבה. אז מלי, אנחנו חוזרות לדבר. אני רוצה להתחיל בזה ששתפי אותנו על תורת הסטיינינג שלך. בעצם מאיפה זה מתחיל? עברת איזה סיפור אישי, והוא מאוד מאוד מעניין. כן. אז אני בערך לפני 20 שנה, הגיע חג חנוכה בזמנו, אמנם אנחנו לפני החגים, אבל זה התרחש בחנוכה. אני וחברה שלי יצאנו לעיר הגדולה לבלות את החופש, ובדרך חזרה הביתה, כשאנחנו נכנסים לשביל של, לכניסה של היישוב, כשפוני שמאלה, זה בערך 5 דקות של נסיעה מאוד מאוד ארוכה, גם לא הכי סימפטית לפני 20 שנה, חושך מפותל, תאום בצד שמאל, ואיך שאנחנו עוברים את הסיבוב הכי חד באותה כניסה, מתרחש פיצוץ אדיר באוטובוס, מטען צד שהונח על הכביש מבעוד מועד בעצם מתפוצץ, וכמעט ולא משאיר שום דבר מהאוטובוס. אני נפצעת בפנים בצורה מאוד מאוד קשה. אח שלי שהצטרף אלינו וחברה שלי בסדר, אני רואה שהם בסדר. אני הייתי אז בכיתה ח', אני ככה נעמדת לי בפרוסדור של האוטובוס, אני ממש זוכרת את הרגעים האלה, ופשוט מודיעה לכולם, חבר'ה תרגעו, זה פיגוע. כאילו, אני מנסה להרגיע אותם. לוקח על אחריות. לגמרי. כמובן שזה היה איזשהו ניסיון להרגיע את עצמי, לא כל כך בהצלחה. ואנחנו ככה, אני מרגישה שנוזל לי דם מאזור הפנים, אני מרגישה שאין לי שיניים. את נגיד שיש הרוגים באותו פיגוע קשה. לגמרי. סוף הפיגוע הוא מאוד מאוד לא פשוט, 11 הרוגים מעל 35 פצועים. זה גם לא נגמר פה. אחרי שהאוטובוס, בניסי ניסים הנהג מתאר שבכלל לא נשאר לו הגה, ואיתו הוא נוסע כלפי מעלה, עלייה ותאום. הוא פשוט אמר שמלאכים סוחבים את האוטובוס למעלה, כשהאוטובוס עוצר 100 מטר בערך לפני השער, מתחיל לראות עלינו, מתחילים לראות עלינו צרורות של יריות, 3 מחבלים שנמצאים על ההר. זה היה פיגוע משולב, טרפת אחת גדולה, אני זוכרת את עצמי, פשוט מתחבט, נצמדת להר שעליו המחבלים נמצאים בשביל שלא יהיה להם את הטווח ראייה עליי, בטוחה שזהו, אני מרימה את העיניים ומישהו יורה בי ונגמר הסיפור. אני ממש זוכרת את השמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד שנאמר שם. ואיך שאני פותחת את העיניים, פשוט מלאכים בדמויות אדם מתחילים להגיע. 2 מטר מני ג'יפ של הצבא, מתחיל לנהל קרב יריות עם המחבלים, עוד מלאך אחר שפשוט צועק, כל מי שיכול לרוץ לכיוון השער שירוץ, וזה מה שאני עושה, ממש רצה את ריצת חיי, ואני זוכרת שאני מגיעה לשער של היישוב, ומה שאני רואה זה שיש אוטובוס בתוך היישוב עצמו, שלשם אומרים, בואו תעלו מהר, ניקח אתכם לתוך קופת חולים ביישוב. מה שעניין אותי באוטובוס הזה, היה שם משהו שמאוד עניין אותי לראות מה מצבי. עליתי, מיירתי לכיוון האוטובוס, ומה שחיפשתי היה מראה. ונראה לי, זה הסיפור שלי לגמרי. אז מאות המראה, איך אנחנו בעצם מתגלגלים? הבטחנו פה לצופות סטיילינג, חגים, התחדשות, אנחנו מדברים איתם פתאום על פיגועים. מה הקשר בין השניים? מטורף. גם אני לא חשבתי שיש קשר, ולא חשבתי בכלל שזה מה שאני אעסוק בו היום, כיום. הלכתי לכיוון של לטפל בפנים מול פנים, בנפש, בנשמה של האדם, נערות ונשים, ולכן הלכתי ללמוד במשיבת נפש. המכון שהיום אני זוכה גם לנהל אותו, תחת ארגון ה-OU, והלכתי ללמוד לימודים. ובשנה השלישית ללימודים, אתה עובר בכל 3 שנים האלה. רק בואי תסבירי לנו מה זה בעצם. משיבת נפש זה בעצם לימודי תורת הנפש לנשים, שהראל חצרוני בעצם הקים בעקבות הזולה של חצרוני, ובעקבות כל המקרים הקשים שהוא פוגש, הוא הבין שהוא לא יכול לעמוד ולסייע לכולם, כי הוא לא עומד בעומס, והוא חייב שיהיה לו מכוונות ברחבי הארץ. אז בעצם 2 סוגי נשים מגיעות למשיבת נפש, אחת שרוצה לעשות העצמה אישית לעצמה, ואחת שרוצה להיות מכוונת בתורת הנפש. אני רציתי להיות גם וגם, אז הכיוון שלי היה להיות מכוונת בתורת הנפש. בשנה השלישית הגעתי למקום שעשיתי עבודה פנימית מאוד מאוד עמוקה, ופתאום משהו אצלי התקבל. פתאום משהו אצלי קיבל את עצמי.
באחד הסדנאות, כי ביקשנו, התבקשנו לעשות את דימוי הגוף שלנו מחמר. יצרתי מדרגות, עליהם אישה, למעלה מלך, מלך הקדוש ברוך הוא, אני הדמות, ואני מטפסת בעולם הזה במדרגות, והשאיפה שלי זה הקדוש ברוך הוא. והבנות לכיתה עשו לנו שיקוף לדבר. אמרו לי, את רואה מה לא בסדר בדמות שיצרת? אני כזה, לא, מה לא בסדר? תסתכלי איך יצרת את הדמות. ואז הסתבר לי שהדמות שיצרתי, איך אנחנו מטפסים במדרגות? עולים ככה, גב זקוף, ומטפסים. ואני יצרתי את הדמות זוחלת על המדרגות, וואו. כמו תינוק. ואז הבנתי ששנים מאז הפיגוע, אני רק זוחלת וזוחלת, וכל הזמן רק בהסתכנות, וכל הזמן בהתקרבנות כזאת על עצמי, ודי, תתחילי לעוף על עצמך, תתחילי ללכת עם כתפיים רחבות כלפי מעלה, ותעלי במדרגה, מדרגה. תתחילי לעוף על עצמך, בקטע טוב, לא בקטע של גאווה פסולה, אלא על קטע טוב. והדבר הזה השפיע על הנראות שלי גם, בלי שידעתי להגיד, בלי שלמדתי עדיין את הסטיילינג, והחברות שלי ללימודים ראו את זה, ואמרו לי, מה לי? את חייבת לקחת אותנו לקניות. כזה, מה? על מה אתם מדברות איתי בכלל? את מי זה מעניין? מה אכפת לי? מה אנחנו לובשות? לא, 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 את חייבת. לקחתי כל אחד בנפרד, ואז כשנכנסנו לקניון, גיליתי עולם מטורף. אנחנו קונות אשכרה, חציות וחולצות, בכסף. הכי חומרי שיש, אבל תוך כדי הדפדוף גיליתי עולם מדהים, עולם של פנים, כי כל אחת מהם שיתפה אותי בנבחי הנפש שלה, וואו. בעומק שלה. אחת מהם סיפרה לי על הטרדה מינית שהיא עברה כשהיא הייתה קטנה, וכמה היום כל כך קשה לה להסתכל על עצמה במראה, ותודה שבאתי איתה. והשנייה סיפרה לי על משפט שאימא שלה אמרה לה כשהיא הייתה קטנה, היא אומרת, אימא שלי בכלל לא התכוונה לפגוע בי, אבל אני מסתובבת עם הידיעה שאני שמנה, אני לא יכולה להיכנס לקניון, אין לי בגדים, אני לא יכולה למצוא כלום בשבילי. תרפיה בביגוד. ממש כך, ממש כך, לגמרי. והבגד הוא רעיל לנפש, ממש. ומתוך כך הבנתי, רגע, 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 את רוצה לעסוק בנפש של הבן אדם? תראי כאילו הקדוש ברוך הוא פורס בפנייך את עולם הנערות, את עולם הנשיות. זה המהות שלנו, זה חלק מהמהות שלנו. אנחנו לא יכולות להסתיר את זה או להתעלם מזה. אז זה המקום, לגמרי. והיום כשאת מתעסקת במשיבת נפש, בעצם מה זה אומר? מה התפקיד שלך? מה התפקיד של נשים שעובדות, שעובדות שם? אז אני היום זוכה ככה לנהל את המכון, מה שזה אומר מול המרצים, מול התלמידות, כל הדבר הזה, כל הדבר מלמעלה. יש לנו כמובן עוד נשים שעובדות ומלוות את התלמידות בכל מה שזה נצרך. יש לנו 6 קבוצות בשנה, זה מעל, זה 15 שיעורים בשבוע. יש לנו מגוון של מרצים, והמרצה הראשי העיקרי זה אריאל חצרוני. אני שם גם כתקן המרצה גם בנושא דימוי גוף ונשיות. אנחנו גם לומדות על המקום הפנימי של כל אחת ואחת, וגם על המתנסות בסדנת נשיות, ולומדות איך לקבל את עצמי, איך לאהוב את עצמי. ויחד עם זאת הקבלה העצמית, יש לנו, עכשיו אנחנו לקראת החגים, יש כמה טיפים שכן אנחנו צריכות לדעת אותם, כי אני יכולה לאהוב את עצמי כמו שאני, אבל בכל זאת יש איזה משהו שאם אני רוצה להיראות יותר טוב, אז אני צריכה לדעת. אז לסיום, אולי איזה שני טיפים לחגים, לאישה שרוצה להתלבש. אז אני אתחיל בטיפ הפנימי, קודם כל. קודם כל, אנחנו בחודש אלול, אנחנו צריכים להיות בתשובת הגוף. כל הזמן אנחנו מדברים על תשובה של בן אדם לחברו, בן אדם למקור, שזה חשוב מאוד מאוד. אבל תשובת הגוף מגיע לכל אחת מאיתנו לאהוב את עצמה, לקום בבוקר, וזה הטיפ הכי חשוב שיש, לקום בבוקר, להסתכל על עצמי במראה ולאהוב את מי שאני. כל כך מגיע לכל אחת, כל אחת היא נשמה כזאת גדולה, וזאת היא הראייה השלמה שאני מייחלת שבכל סדנה, בכל שיחה שאני מעבירה אותה הלאה, אישה תקום בבוקר, תחייך לעצמה במראה, ותעוף על עצמה, לא משנה עם הבטן, גדלה, אחת שקונים, אוזניים, כל אחת והעניין שלה, הרי זה לא פשוט בדור שלנו. והטיפ השני? הטיפ השני זה תהי את. תסתכלי רגע על הבגדים שלך בארון, תסתכלי רגע, את באה ליריד. לפעמים זה יכול כל כך לבלבל אותנו. תחשבי מי את, מה הסגנון שלך, מה מתאים לך, מה מתאים לך במקום הפנימי. תאמיני לי, את תגיעי בדיוק לשמלה המדויקת עבורך, כשאת מקשיבה למקום הפנימי שלך. מדהים. זה כל כך כל כך חשוב. מה לי תודה, שתהיה שנה טובה. תודה רבה. תודה שבאת לשתף אותנו, ואתם מוזמנים להמשיך לעקוב אחרינו בערוץ היוטיוב וגם באתר שלנו. להתראות, שנה טובה.